אוקיי, okay, אז אני אראה לך מה הרעיון שלי, איך להגדיל את האום. זה בסלייסר, אתה לא צריך לעשות את זה בסוליד. תחשוב על זה כמו שאתה עושה אדיט לדף לפני שאתה מדפיס אותו, אוקיי? Okay? זה לא משנה מה שנגיד בקובץ וורד, זה לא משנה את התוכן שלו, זה רק שונה את התכונות של ההדפסה. יעני, אתה רוצה בהגדלה, אפשר, בהקטנה, גם אפשר כמות וכן הלאה. אז במקרה שלנו אנחנו צריכים לעשות לו סקיילינג, אבל לא של כל שלושת הצירים. עכשיו קודם כל בואו נכניס את החלק שלנו. אנחנו צריכים את האום. אוקיי, פותחים, סבבה. עכשיו דבר ראשון, אתה תראה שיש לך פה מה שנקרא סקיילינג או סקייל. זה ההגדלה. אוקיי, אתה רואה עכשיו את שלושת הצירים, X, Y, Z. עכשיו אנחנו רוצים לשמור את הגובה שלו, של ה-Z, כי לא צריכים שהוא ישנה את הגובה או שום דבר כזה, אבל כן צריכים לשנות גם את ה-X וגם את ה-Y, כדי שלא ייגרם לפה אליפסה, אנחנו רוצים עיגול פה. עכשיו אני כבר גם ביטלתי, עכשיו אני מבטל עוד פעם את הנעילה, עכשיו אני יכול לשחק עם כל אחד בנפרד, אם הייתי משאיר את הנעילה פה, זה היה מגדיל לי את כולם בהתאם. يعني, אם אני מעלה את זה ל-115%, גם שני אלה יעלו. אז כרגע ביטלתי, אז רק X ו-Y אני אעלה ל-115%. ואם ראית בסרטון פה שני הצירים האלה, X-Y, הם הרחיבו טיפה את הבורג, אבל ה-Z נשאר אותו דבר. עכשיו, סתם לבדוק, נראה, אני אוסיף גם את הבורג. בואו נראה בהשוואה. זה נראה טיפה גדול לדעתי. טוב, אז בוא נוריד את זה ל-110. ואתה גם עכשיו ראית שהוא נהיה טיפה יותר קטן. עכשיו בוא נראה. שווה לנסות, לא יזיק. כמובן גם זה, כמו זה הרחיב לנו טרמית את הפלסטיק בכל מקרה, אבל אני לא יודע בכמה. אז זהו, זה סקיילינג ממש פשוט. זה מה שאני אנסה, אני עכשיו אשמור רק את האום הזה, רגע לדומה את זה, רגע בוא נעיף את זה, סבבה. אוקיי, אני רק אדפיס את החלק הזה. עכשיו 10, אז אולי אני אעשה את זה, אני לא יודע אם אני אספיק את זה, יש עוד כמה דברים. נראה מה יקרה עם זה.